אני היה ארבע לוחמים מוסלמים שכאילו כתבו על ישראל. לוחמים בדרג הכי גדול, הכי גבוה בעולם, אלפי עולם. וכתבו על ישראל והסיטו, הסיטו דגסטנים. ואז מה קרה? המטוס ש... אני קודם כל פתחתי עליהם כבר ברשת. ואז המטוס הישראלי שנחת בדגסטן, אתם שמעתם על זה, לא? כן. שבאו כולם, רצו להוציא אותם את זה, להוציא אותם מהמטוס וזה. היינו אני ודניס במחרת בערוץ 14, אז אמרתי, תראו, אני מטריע על זה כבר וכותב על זה וזה, והכל כאילו ברשת ואף אחד לא התייחס לזה. והנה, קרה בדגסטן. אז מה אמרתי אני אעשה? לקחתי פגז, כתבתי את השמות של הארבע לוחמים האלה על הפגז, ואמרתי להם, באהבה מחיים, אמרתי להם, הנה, זה בשבילכם. ופרסמתי את זה. מה עשו האתרים שלהם? כתבו שכאילו אני מלכלך הלוחמים מוסלמים. לא על אלה שלכלכו על ישראל או זה, אלא על מוסלמים, כאילו רק על המוסלמים. ואז הם התחילו, אתה יודע, ואז עשו עליי לינץ' תקשורתי. זה טלפונים, קודם כל טלפונים לטלפון האישי, לוואטסאפ. עכשיו קשר אליי מישהו שחשבתי כבר, ברוב שאני כבר פרנואיד, הייתי בטוח שזה זה, הוא אומר לי, לא, זה ישראלי. אתה מבין, כל הלילה טלפונים מכל העולם, וואטסאפים לאשתי, אתה יודע, ואיזה כתבות, אולי 50. וידאוים, אולי איזה 20, 30, 40 וידאוים ככה, אתה יודע, בקטן, רק אני יש לי איזה 20 שהורדתי. כולם מסיתים, כאילו, אתה יודע, והודעות, והודעות, והודעות. אתה זוכר את הקרב של קונור מגרגור נגד חביב? ראיתם את הקרב הזה? שהם קפצו עליו לתוך הזירה ופרצצו אותו? זה, אלה, זה החבורה שרב הייתי. זה החבורה שהסיתה את הדגסטנים. אח שלי, הם כמו זה, דניס היה, זה דניס קומנדו, זה לא בן אדם רגיל, אל תראה אותו ככה. הוא התחיל איתי את המסע הזה לפני חודש 60 קילו, תראה אותו כבר, הוא לובש אקסטרה לארג' ואני לארג'. אני מרזה והוא משמין, אתה מבין? טובי הסיירת. כן, דניס קומנדו זה, חביבי.